בואו תביאו עם חברה שלי לעשות את זה, אוקיי. הבטחי. פתח. ואני רוצה חייכן. עוד פעם? קובייה הבאה. אבל אחרי זה אני פותחת. מה רוצה כפרה? עכשיו את שקד, חברה שלי בבית ספר, היא באה אליי. אני חברת המילדות שלה. חד משמעית. איזה מתוק. אוקיי, תורי. דרו, אחרי זה אנחנו מעלים טיקטוק. זה טיקטוק, אז מה זה? לא, אבל בערוץ שלך. נו, וזה הערוץ של... אוקיי, עכשיו שקד. זהו. זה פתח לבד עכשיו. יואו. זה כל פעם דבר, תורי. עולה. עכשיו תורי. לא, שקד, צריכה לעלות וזה... זהו, זה עכשיו יעשה לבד. מה, כמה? טוב, דרנו, אני רוצה לצאת מהערוץ הזה. לא יוצא אף דבר טוב. יצא שקד. לא נורא. יאללה, עכשיו תורי. זהו. לי שזה... לא פשוט. תראי. תורי. באחרונה. תעזבי. אני יודעת מתי לעזור. עולה. הנה, עכשיו תורי. אני גם יודעת מתי. יאללה. מה לעשות? אנחנו צריכים להכניס רק את הכחולים. אסור לנו את האדומים. טוב, סבבה. אבל למה? כי אז אנחנו נפסל. אנדריה, מה? יאללה. נו, אני בכלל לא אצליח. נפסלת. לבובו. ניצחנו. אוהבים אתכם כולם. תו לייק. נו, תודה.